בעיניי, צבע עבה זה מאוד יפה. כן? אני אוהב צבע, אני אוהב צבע שמן, אני אוהב את החומר הזה. צבע זה יפה, וככל שיש יותר צבע, ככה זה יותר יפה. מצד שני, ככל שיש יותר צבע על הקנבס ועל המכחולים, ככה יותר קשה לשלוט בגוונים, כן? כי זה מתחיל להתערבב ולהתלכלך. אז יש גם יתרונות וחסרונות. אם אני מצליח לשלוט בערבוב ובצבע שאני מניח, אז אני כן רוצה עכשיו שהצבע יהיה יותר רווה, כי ככל שהוא עבה יותר כך הוא מרגיש גם רווי יותר. אז למשל, אם אני רוצה להדגיש את הרוויות פה, אז כדאי שהצבע יהיה יותר עבה מהצבע שיש כאן וכאן.